שבוע טוב, אגוד תבוך וברוכים הבאים. אנחנו נמצאים כעת בזמן מיוחד, זמן של שמחה, בין גאולה לגאולה, בין גאולת פורים דאזלינן מיני לגאולת פסח, חג המצות שאנחנו מגיעים אליו. ואנחנו כעת בין גאולה לגאולה, זמן מיוחד. וכעת הוא הזמן. להזכיר שוב מה שהרבי אמר, בהנוגע מה אנחנו צריכים לעשות בזמן כזה, שעת צרה היא ליעקב, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו נזכרים דברי הרבי בתהלוכה של ל"ג בעומר תשכ"ז, לפני מלחמת ששת הימים. ואני זוכר הרבי אמר אז בכל רעש גדול שהעם היהודי נמצא כעת במצב שהוא צריך את העזרה הגדולה של הבורא יתברך שמו. ואז היה עניין של נאצר ימח שמו וזכרו. ואז הרבי התחיל בתקופה הזאת, הרבי התחיל את העניין של מבצע תפילין. מבצע תפילין, הרבי אמר, בנוי על מה שכתוב בחומש, וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך וירו ממכה. אמר רבי אלעזר, או אליעזר, במסכת ברכות, מה הם יראו? אלו תפילין של בראש, יראו את התפילין שבראש. והרבי אמר, זה לא רק אומר שהחיילים שנלחמים בחזית, הם יניחו תפילין. ואז התחילו במבצע גדול בין החיילים. אבל זה גם אומר שכל אחינו בני ישראל, איפה שלא רק יהיו, אם זה באמריקה או באפריקה או באוסטרליה או בפולין או ברוסיה, מתי, איפה שיהיו, היות ואנחנו קומה אחת גדולה, כל העם היהודי יחד, אומר אדמו"ר הזקן בתניא בפרק ל"ב, אנחנו קומה אחת גדולה שלמה יחד, ולכן אם יהודי אחד בקצה העולם מניח תפילין בעצמו, הוא מניח תפילין לחברו שלא זכה להניח תפילין, אז הוא עוזר לכל היהודים. לכן הרבי אמר, אם אנחנו מניחים תפילין ואחד עוזר לשני להניח תפילין, זה יעזור לכל אחינו בני ישראל בכל העולם כולו, ולכן כעת זה אותו הדבר. הרבי גם אמר בהנוגע מה שאנחנו יכולים לעשות, להוסיף בלימוד התורה, בגלל שהגמרא אומרת שהתורה מגינה ומצלה. זה מה שאנחנו צריכים כעת, הגנה והצלה. והתורה עושה שני הדברים האלו, מגינה ומצלה. התורה מגינה והתורה גם מצלת. ולכן אם אנחנו לומדים תורה, שיעור תורה מיוחד בשביל אחינו בני ישראל שנמצאים באוקראינה, ברוסיה, בכל מקום שהם צריכים את העזרה של הבורא, על ידי שאנחנו נוסיף בלימוד התורה, זה יעזור להם במקומות שהם נמצאים בהם. והרבי גם הזכיר יותר מפעם מה שהמדרש אומר. המדרש אומר, אם ראית מלכיות מתגרות זו בזו. הרבי הביא את זה מהילקוט השימוני. הילקוט השימוני מביא את זה, אם ראית מלכיות מתגרות זו בזו, צפה לרגליו של משיח. וזה היה אז, לפני כל כך הרבה שנים. וכעת אנחנו רואים שהמתגרות זו בזו, זה בפן אחר ממה שהיה פעם. כעת הם לא מדברים רק על מלחמה בין שני עמים. כעת הם מדברים על מלחמה של כל העולם כולו, אפילו לפה הם לא רוצה להזכיר מה שהם אומרים. ולכן לא היה פעם, אף פעם, לא היה עניין של מלכיות מתגרות זו בזו כמו שזה כעת. ואם כן, הלימוד מזה של צפי לרגליו של משיח אף פעם לא היה כל כך חזק ולא היה כל כך בהיר כמו שהוא עכשיו, שזה עניין של צפי לרגליו של משיח, שהשם אומר לנו, תשמעו, זה אות מן השמיים שהמשיח מגיע. ואם
כי הרבה מאיתנו אוהבים להיכנס לדברים צדדיים, למה הוא עשה את זה, או בשביל מה הוא עשה את זה, או מי ירוויח וכולי וכולי, כל מיני עניינים. ומה אומר הפרשן הזה, ומה אומר הפרשן הזה, וזה פרשן בכיר, וזה פרשן יותר בכיר, והוא יודע יותר, והוא יודע יותר, הגן זה מה זה. ואנחנו שוכחים את הנקודה העיקרית, הנקודה העיקרית והפנימית, והיא צפה לרגליו של משיח, שמשיח מגיע. ולכן אנחנו צריכים משהו להכין את עצמנו ואת חלקנו בעולם, כדי שנהיה מוכנים ליום הגדול והנשגב שאנחנו מחכים לו אלפי שנים, והוא מגיע כעת. ולא רק שאנחנו הדור האחרון של הגלות ודור הראשון של הגילוי, יותר מזה, כעת שאנחנו רואים מלכיות מתגלות זו בזו באופן שלא היה קודם אף פעם בהיסטוריה, זה מראה לנו שהיעד כעת הוא דבר שלא היה אף פעם בהיסטוריה, הגאולה האמיתית והשלמה שבאה אלינו, אם יצא השם, תקף ומיד ממש. אם תסתכלו על המסך, תראו, לימוד הכנה ליוד א' ניסן תופשין פי בייס. וגם כתוב שם, התקשרות היא על ידי לימוד תורתו. הרבי אומר, רוצים להתקשר עם הרבי, וכל חסיד רוצה קשר עם הרבי. איך הוא יכול לעשות קשר עם הרבי? הקשר הכי טוב הוא כאשר הוא לומד את התורה של הרבי, את המאמרים והשיחות של הרבי. הרבי אומר את זה בימים, לא מזמן, והוא בהרבה מקומות, שאיך מתקשרים עם הרבי? על ידי לימוד תורתו. אם אתם תסתכלו ותכנסו לתוך האתר הזה, י' ניסן, 120.com, אתם תמצאו שם את כל תורתו של הרבי. תורתו של הרבי מסתרעת על 250 כרכים. ברוך השם, עד עכשיו חולקו יותר מ-300 כרכים מהתורה של הרבי. 300 כרכים. לא מדברים על 300 דפים, מדברים על 300 ספרים. יותר מזה, מ-300 ספרים מתורתו של הרבי. על ידי הרבה אנשים טובים כמוכם. אחד לקח מאמר אחד, שיחה אחת, יש שלקחו כרך שלם וכולי. אם אתם תסתכלו באתר, אתם יכולים להשתתף במה שאתם רוצים, במקום של ליבו חפץ. י' ניסן 120.com, תסתכלו ותחי נפשכם, ואתם תוכלו לקחת מה שאתם יכולים לעשות עד י' ניסן הבא עלינו לטובה ולברכה. זו המתנה, רבותיי, הכי טובה והכי גדולה והכי יקרה שאנחנו יכולים לתן לרבי שלנו. הרבי שלנו לא צריך מאיתנו שום דבר, הוא לא צריך כסף וזהב ואבנים טובות ומרגליות, הוא לא צריך, בגלל זה אף פעם לא היה צריך לזה. אבל מתנה אחת שהוא אוהב, מתנה של תורה. זוכרני שילד נכנס ליחידות עם המשפחה שלו, לפני י' ניסן, והרבי פנה לילד ושאל אותו, איזה מתנה אתה תיתן לי ליום הולדתי? ואם הרבי ישאל אותנו, כל אחד ואחת מאיתנו, איזה מתנה אנחנו נותנים לרבי? מתנה פרטית, אישית, מאיתנו לרבי. איזה מתנה אנחנו נותנים לו ליום הולדתו המאה ועשרים? מתנה של תורה, לא רק מתנה של תורה, מתנה של תורה של הרבי. תיכנסו לאתר ותראו. רבותיי, אנחנו נחזור לעניין הזה, או מה שקורה בעולם, אבל קודם, הסיפור הנהוג. היה יהודי יקר שהיה גר פה באמריקה, קראו לו הרב עזריאל מילר, הוא היה הנשיא של הסתדרות הרבנים באמריקה, באנגלית קראו לו רבי ישראל מילר, אבל השם שלו היה הרב עזריאל מילר. הוא האבא של הרב מייקל מילר של JCRC של היום. וכהנשיא של הסתדרות הרבנים הוא נסע לרוסיה. היה בלנינגרד דאז, היום פטרבורג. והכניסו אותו לפני ולפנים של חדר שהיה מלא ספרי תורה, שלא עושים אותם כשום דבר. כשבא חזרה הוא אמר לרבי,
אולי אנחנו נעשה עניין של פדיון שבויים, אנחנו נביא את ספרי התורה האלו מרוסיה. והרבי אמר לו לא לעשות את זה. למה? כי כעת כל השערים של רוסיה ייפתחו, ויחינו בני ישראל יוכלו לצאת מברית המועצות דאז לארץ ישראל. יתירה מזו, הרבי אמר, יהיה דרור וחירות ליחינו בני ישראל בכל מרחבי רוסיה, דבר שאף אדם לא חלם על זה אז. ולכן בכל הערים יהיו מניינים ובתי כנסת, והם יצטרכו לספרי התורה האלו וליותר. ולכן, וכשהוא יצא מכליו מהתפעלות, שהרבי ראה משהו שאף אחד בעולם לא ראה. אף אחד לא חלם, איך אומרים, מילל ומפילל, שתהיה חופש ודרור לאחינו בני ישראל ברוסיה, שהם יכולים, שהם יוכלו ללכת לבית הכנסת שלהם בכל הערים, בערים גדולות, ערים קטנות, ולעשות מניינים וכו' וכו'. אף אחד לא חלם על זה. והרבי ראה את זה ישיר ברוח קודשו, והרבי אמר, אל תביא את זה לחוץ לארץ, שזה יישאר שם, ואחינו בני ישראל ברוסיה יצטרכו לזה ועוד יותר. וכמה דבריו צדקו. רבותיי, בנוגע למה שהזכרנו, בין גאולה לגאולה, נפתח איפה את המדרש, נראה מה המדרש אומר על הזמן שלנו. אומר המדרש בשמות רבה, פרשת תתוו, אות יוד א', החודש הזה לכם, פסוק בפרשת בו. אומר המדרש, הדר עוד הכתיב, אשרי הגוי אשר השם אלוקיו, פסוק בספר תהילים. והמדרש אומר, מי שבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו, קבע בו ראשי חדשים ושנים. מהזמן שהשם בחר בעולמו, הוא קבע בו, מה הוא קבע? ראשי חודשים ושנים. וכשבחר ביעקב ובניו, כשהשם בחר אותנו, את העם היהודי, קבע בו ראש חודש של גאולה, שבו נגלו ישראל ממצרים ובו עתידין להיגאל. קודם, מה אומר כאן המדרש? אומר מצד אחד, כשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה. מצד שני, כשבחר ביעקב ובניו, קבע בו חודש של גאולה. אז פירוש על חודש של גאולה, הוא מהצד השני של המטבע, מצד אחד ראשי חודשים ושנים, ומצד שני חודש של גאולה. דברים אלו צריכים ביור. אחרי זה המדרש אומר, שבו נגלו ישראל ממצרים ובו עתידין להיגאל. איך זה מגיע לכאן? זה דבר נפלא, אבל איך זה מגיע לכאן? אז הרבי מסביר שהשאלה השנייה מתארצת את הראשונה. הוא כבר היה לעולמים, שיהודי תירץ קושיה אחת בשנייה, וכשגוי אמר לו, למה אתם היהודים מתרצים שאלה אחת עם השנייה? והיהודי שלנו הסתכל עליו, חייך, ואמר, ולמה לא? ולכן הרב מתרץ את הקושיה הראשונה בקושיה השנייה. איך הוא מתרץ? אחרי זה אנחנו מוצאים במסכת ראש השנה, בדף י' א', מחלוקת בין שני המוראים, רבי אליעזר ורבי יהושע. מתי מגיע המשיח? רבי אליעזר סבור בניסן נגלו, ובתשרי עתידין להיגאל. נגלנו בניסן, כולנו יודעים. ומתי אנחנו ניגאל? מתי בא המשיח? בחודש תשרי. יופי. רגע. מה אומר רבי יהושע? רבי יהושע לא מסכים.
רבי שור אומר, בין ניסן לנגלו, ובין ניסן עתידין להיגאל. בילד קטן, הולך לחדר, והוא בא לאבא, לאמא, למורה שלו, והוא אומר, אני לא מבין מה שהולך כאן. שני יהודים. תראו מה שהם אומרים. דבר אחד, ואני לא מבין את שניהם גם יחד. מה הם אומרים? רבי אליעזר אומר, היום, האם היום יכול לבוא משיח? אנחנו בין בגאולת פורים לגאולת ניסן. חודש ניסן עדיין לא הגיע. אם אנחנו נשאל את רבי אליעזר, האם היום יכול לבוא משיח? רבי אליעזר אומר, וניסן נגאלו, ובתשרי עתידין להיגאל. ילדי היקר והנחמד, תועיל מטובך להמתין עד חודש תשרי הבא עלינו ועל כל בני ישראל לטובה ולברכה. הילד שומע את זה ואומר, רבי אליעזר, אני לא מבין מה שכבודו אומר. הולך לרבי יהושע ושואל את רבי יהושע, אנחנו בין אדר לניסן, האם משיח יכול לבוא היום? רבי יהושע עונה לו, בניסן נגאלו, ובניסן עתידין להיגאל. שואל הילד עליו, אבל היום עוד עדיין לא ניסן, רבי שהוא אומר, תמתין כמה ימים לניסן, אז יבוא המשיח. אומר לו הילד, אני לא מבין מה שכבודו אומר בכלל. הלכתי לחדר, מיום שאני זוכר, ואני זוכר, אמרו לי אבא ואמא, שמשיח בא כל יום, אחכה לו בכל יום שיבוא. ופה יש מחלוקס, רבי אליעזר אומר, שצריכים להמתין עד תשרי. רבי ישוע אומר, עד ניסן, ניסן עדיין לא הגיע, ומה יהיה עם היום? ואם השאלה הזאת נשאלת בחודש חשוון, כסלב, טבת, שבט, מי יודע כמה זמן אנחנו צריכים להמתין? אז הרבי אומר, שלא זו, לא זהו הפירוש בגמרא. אין מחלוקת בין רבי אלעזר לרבי יהושע על מתי משיח יכול לבוא. משיח יכול לבוא כל רגע. אז מה המחלוקת שלהם? המחלוקת שלהם, מה יהיה מצב העולם? באיזה מצב מצב יהיה העולם כשהמשיח יבוא? רבי אלעזר אומר שהעולם יהיה עולם כמנהגו נוהג. פסוק בחומש, פרשת נוח, עוד כל ימי הארץ, זרע וקציר וקור וחום ויום ולילה וערב ובוקר, לא ישבותו הכל כמו קודם. הנהגה, מה שנקרא בעולם, הנהגה טבעית. בא לאומתו רבי יהושע ואומר, רגע אמיתי. המצב בעולם יהיה לא כמו שאתה אומר, המצב יהיה מצב של לא עולם כמנהגו נוהג, ולא הנהגה טבעית, אלא הנהגה ניסית. הנהגה טבעית זה עניין של חודש תשרי, עולם כמנהגו, תשרי, חשוון, כסלב וכולי וכולי, עוד כל ימי הארץ, הלוח הזמנים כפי שאנחנו מכירים אותו, הנחת והנהגה טבעית למעלה מדרך הטבע. זה מה שאומר רבי יהושע. ככה יהיה העולם. והרבי כבר הסביר יותר מפעם, שההנהגה שלנו, השם יתברך מתנהג אותנו למעלה מדרך הטבע. שהמצב בעולם הוא, שאנחנו כבשה אחת קטנה, בין 70 זאבים, וברוך השם, ברוך השם, אנחנו מחזיקים מעמד. אנחנו בין מיליוני מיליוני ערבים מכל הצדדים. וברוך השם אנחנו חיים וקיימים לעד עולמי עולמים. הם נופלים ואנחנו קיימים. ואיך זה? גדול הרואה. שיש בנו, יש לנו רואה גדול. יש לנו מנהיג גדול. יש לנו בורא גדול שהוא שומר עלינו. הנהגה ניסית. וזו המחלוקת בין רבי אלעזר לרבי יהושע. בחסידות פוסקים שצדק רבי יהושע, שבניסן נגלו ובניסן עתידין להיגאל, שזה יהיה בהנהגה ניסית.
מהיכן אנחנו יודעים את זה? בפני שהמדרש פוסק ככה. המדרש פה אומר, כשלא נכנס לשום מחלוקת, הוא אומר, וכשבחר ביעקב ובבנה ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה, ואחרי זה המדרש אומר, שבו נגלו ישראל ממצרים, ובו עתידין להיגאל. ולא נכנס לשום מחלוקת, שלא מזכיר את רבי אלעזר, לא מזכיר את רבי יהושע, רק אומר בניסן נגלו, או בניסן עתידין להיגאל, שזו תהיה הנהגה ניסית. לא הנהגה טבעית, הנהגה ניסית. ובהנהגה הניסית, זו ההנהגה שהשם מתנהג עם אחינו בני ישראל, בכל הימים, ואנחנו רואים את זה כיום. ובנגיע להמצב, שקיים כיום ואנחנו לא מבינים הכל, מוכרחים להגיד, לא מבינים הכל, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש פה עניין מסתורי שאנחנו לא מבינים. יש פה אות מן השמיים שהשם אומר לכל אחד ואחת מאיתנו, שתדעו שמה העניין הזה, ולא נחשוב על מה שזה אומר, או מה שזה אומר, או מה שזה אומר, או מה שזה אומר, נחשוב על דבר אחד, על האות מן השמיים, וזה אם ראית מלכיות מתגרות, זו בזו צפה לרגליו של משיח, שאנחנו צריכים לדעת שהמשיח מגיע כעת. כן, הרבי כבר אמר את זה כל כך הרבה פעמים, אנחנו בגול הדור האחרון של הגלות ודור הראשון של הגאולה, ופה הועות שיש פה עניין שאף פעם לא היה עניין כזה, מתגרות זו בזו, וכל אחד אומר שיש להם משהו שרחמנו לצלן יגיע לכל בעל אנוש בכל העולם כולו, היו לא תהיה. אז אנחנו יודעים צפה לרגליו של משיח, לגאולה האמיתית והשלמה, עוד מן השמיים לכל אחד ואחת מאיתנו, שנתכונן את עצמנו ואת חלקנו בעולם ליום הגדול והנשגב, שאנחנו חיכינו לו כבר אלפי שנים, וכעת הוא בא. ובעגלה דידן, ובשמחה ובטוב לבב, ובטוב הנראה והנגלה, ולמטה מעשרה טפחים, ובחסד וברחמים, ותקף, ומיד ממש.